הגיע מחשב רטרו אליי, המחשב של פאקר בל, הקלאב 30 הנדיר. רק עכשיו צריך להשיג לו עכבר אופטי, אני אקנה מפה קרוב. יאללה בלגן, איזה כיף, יאללה כיף. הנה הוא במסך, עלינו בסיסיים, אבל לא יודע אפילו איזה כדס מסך יש לו, אני לא ברור. אני צריך עכבר אופטי כדי לבדוק. יאללה שיהיה בכיף, הנה המחשב. איזה כיף. בסוף מחשב אמיתי מפעם. לא איזה הרגשה מעולה, אתם מבינים. תודה לכם, ביי.